זוכרים שדיברנו על מים לחתול? אני מקבל המון שאלות. בואו נדבר על זה כמו שצריך פעם אחת ולתמיד, נעשה לכם סדר. היי חברים, כאן ברק, מאלף כלבים והבעלים של גומר פמנה שרתל חנן. אני אגיד את זה עכשיו, אני אגיד את זה עוד מיליון פעמים. חתול צריך מזרקה. 99.9% מהחתולים לא שותים מספיק מים כשאין להם מזרקה. חייבים שיהיה להם מזרקה. המזרקה מבעירה את המים כל הזמן, דואגת שהמים יזוזו ועושה להם פילטרציה. בתוך המזרקות יש פילטר. אתם עדיין מתעקשים לא לקנות מזרקה לחתול? אין בעיה. תחליפו לו פעמיים ביום, 3 פעמים ביום את המים. כמה שתחליפו לו יותר, הוא ירצה לשתות יותר. תזכרו, חתול הוא נמר בקטן. בטבע, אם המים לא זזים, החתול לא שותה. היה והוא שותה כי זה מה שיש, הוא שותה 30% ממה שהוא צריך. זה מוביל לבעיות בריאותיות שאנחנו לא רוצים להגיע אליהן. מזרקה פותרת הרבה. צריכים? חכה לכם בחנות, ברק.